היי, אני יהודי, והיום אנחנו בפוקוס על דייטי קונקט אינטרוויו קיט. סט מיקרופונים כפול שעובד בטכנולוגיה דיגיטלית של 2.4 ג'יגה הרץ, מה שאומר שהוא פתוח לשימוש בכל מקום בעולם, ולא צריך בשבילו רישיון מיוחד. יש לנו בערכה שני משדרים, את המשדר הסטנדרטי, ה-BPTX, בעצם יחידה קטנה, קלה מאוד, אפשר לשים אותה בחגורה, בכיס, להניח לידכם על רצועת גוף, אפשר לחבר אליה בעצם כל מיקרופון בחיבור של PL3.5 מילימטר, בדרך כלל זה יהיה מיקרופון דש, כמו זה שאני משתמש בו כרגע, שמגיע גם הוא בערכה, מיקרופון קטן מאוד, איכותי מאוד, עמיד מאוד, כולל גם ספוג לסינון רעשים. והמשדר השני שיש לנו הוא ה-HDTX, זאת בעצם קובייה קטנה שכוללת גם כניסת XLR וגם כניסת 3.5 מילימטר PL. זאת אומרת של-XLR אפשר בעצם לחבר כל מיקרופון מקצועי, כולל מיקרופון בום, כולל מיקרופון אולפן, כולל מיקרופון של כתבים, מיקרופון של שירה. הכניסת XLR כוללת גם מתח פנטום, מה שלא מוצאים בדרך כלל ביחידות האלה. בנוסף, לכניסת 3.5 מילימטר PL אפשר לחבר גם כן את אותו מיקרופון דש או כל מיקרופון דש אחר. בערכה עצמה אנחנו נקבל שני מיקרופונים. זאת אומרת שעם הערכה עצמה אפשר ישר להתחיל להקליט ראיון זוגי למשל, ראיון של שני אנשים, מראיין ומרואיין. יש לנו את כל מה שצריך בשביל להקליט שני אנשים שונים. היחידת HDTX כוללת פיצ'ר נוסף מאוד נחמד, שזה בעצם אפשרות להקלטה ישירות על כרטיס מיקרו SD, ישירות על היחידה עצמה. זה יכול להיות גיבוי בעצם להקלטה. ליחידה של ה-HDTX יש לנו גם פאוץ' קטן, שבעצם מאפשר לחבר אותה, לשים את ה-HDTX בפנים, והיא כוללת תופסן שיאפשר לנו לחבר אותו גם כן לחגורה במידת הצורך. מעבר לזה יש לנו בערכה שני קבלים של PL3.5 ל-XLR, זה קבלים לחיבור של המקלט למכשיר הקלטה מקצועי או מקליט שטח כמו זום H4, H5, H6 וכן הלאה, כמובן חיבור גם למיקסר. יש לנו בנוסף קבל PL3.5 ל-PL3.5, יש לנו מתאם הוטשו שבעצם מאפשר לנו לחבר את המקלט, להניח אותו על המצלמה או על הקייג', ויש לנו כאן קבל USB-C ל-USB-C להתנה, כולל מתאם USB-C ל-USB-3. כל זה מגיע בערכה בתוך מארז קשיח, עמיד מאוד, אטום מאוד, שישמור על הערכה הזאת למשך הרבה מאוד שנים. משהו נוסף שחשוב לציין, כל יחידה בקיט הזה, זאת אומרת המקלט ושני המשדרים, כוללים כולם סוללה פנימית ניתנת שמספיקה לחצי יום, יום עבודה, ולכולם יש התנה דרך כניסת USB-C שהיא מאוד נפוצה היום, מאוד מהירה, מאוד איכותית, ובנוסף ניתן להפעיל אותם במידת הצורך. אם יש לכם יום צילומים ארוך או שכחתם להתאים את הסוללה, אפשר לחבר בעצם סוללה חיצונית, פאוורבנק, ישירות דרך ה-USB-C ולהפעיל אותם ממתח חיצוני, שזה יתרון עצום לימי צילום ארוכים. מבחינת איכות הסאונד, יש לנו כאן אפשרות שליטה מטורפת מהמשדר עצמו, או משהו מאוד מאוד ייחודי לדייטי, אפשרות לשלוט בהגדרות של המשדר ישירות מהמקלט. זאת אומרת שאפשר לשנות את העוצמה, אפשר לשנות את המיוט, אפשר להפעיל לואו-קאט פילטר או לימיטר במשדר עצמו ישירות מהמקלט. ניתן לקבוע את עוצמת השידור של היחידות, עוצמה גבוהה לטווח גדול יותר, עוצמה נמוכה לשמירה על חיי סוללה. אפשר לקבוע את ה-latency בין נמוך, בינוני וגבוה, כאשר latency נמוך זה אומר שלא יהיה לנו דיליי בין הסאונד לתמונה. מצד שני זה אומר שכל הפרעה קטנה בקליטה יכולה להשפיע על איכות הסאונד. במידה ומקליטים ליחידת שטח, ה-latency לא ישנה בגלל שבמלט צריך לעשות סינכרון עם התמונה, אבל latency נמוך במקרה כזה יאפשר לנו לקבל אמינות שידור הרבה הרבה יותר גבוהה בלי שום הפרעה. איכות הבנייה מאוד מרשימה, שילוב של פלסטיק איכותי
עם מתכת, עם גימור יפה. המיקרופונים מאוד איכותיים. כמו כל מערכת דיגיטלית של 2.4 ג'יגה הרץ, המערכת הזאת היא אמינה מאוד, פשוטה מאוד להפעלה, אין לה בעיות, היא בוחרת את התדרים בצורה אוטומטית, אבל ברגע שיש בעיות, הפרעות, אזור עמוס עם הרבה ראוטרים, הרבה תקשורת בתדר של 2.4 ג'יגה הרץ, כמובן שיכולות להיות הפרעות, ובמקרה כזה פשוט צריך לנתק את מקור ההפרעה ולבודד אותו. מקווה שנהנתם בסרטון, אני יהודי, ונתראה בסרטון הבא. תישארו בפוקוס.